יש ימים שפשוט לא צריך לסחור. אנא חברים וחברות תמיד בפילונצ'י טרדרסקן עם הסיכום היומי של שוק ההון. לייק, like, סבסקרייב. בואו נצלול על הגרפים. הספיי סיים יום שני ברציפות עם דוג'י, ואנחנו יודעים שדוג'י זה המתכון הבטוח, שמשהו פה עומד לקרות, בין אם אנחנו הולכים לראות אה, ירידות לכיוון 546, או עליות ל-573, ואת כל זה אנחנו נדע רק אחרי ה-CPI שייצא ביום חמישי מחר, לפני אה, פתיחת המסחר. עד אז, אנחנו כנראה נמשיך לראות גם היום, ביום רביעי, אנחנו נמשיך לראות עוד איזה שהוא דוג'י, אבל יש מצב בו שאולי... השברים קצת התעייפו, הקונים קצת התעייפו, ואולי נראה את אותו פולבק שקיבלנו פה בסוף מאי, נראה גם פה, לא יקרה שום דבר, אנחנו עדיין נמצאים בתוך אפטרנד, מגמה עולה, בוליש בכל מסגרות הזמן, עד שיוכח אחרת. ה-QQQ שסיים גם הוא עם דוג'י, בפנימי בתוך היום עשינו New All-Time Highs. 493 עכשיו זו התמיכה מתחת לזה 485 המשך עליות אנחנו נהיה 510 ו-524 הדאו ג'ונס שסגר 0.13 למטה אבל שימו לב אם אנחנו מסתכלים שמאלה הדאו ג'ונס במהלך שלושת שבועות המסחר האחרונים פשוט זז הצידה אין פה באמת איזושהי מגמה ברורה לפחות לא בשלושת החודשים האחרונים אבל אם אנחנו מסתכלים קצת יותר אחורה אנחנו רואים שמתחילת יוני ונכון להיום הדאו ג'ונס כן מייצר לנו שפלים עולים, שיאים עולים אבל אם אנחנו מחפשים המשכיות נכון לכרגע אנחנו צריכים לפחות יומיים שלושה מעל ה-394 אחרת הטובים ייכנסו פה חזק ואנחנו נראה את 388 וגם את 382 תמיד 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 תתכוננו ל-Worst Case, למקרה הגרוע ביותר שיכול לקרות, בכל פוזיציה שאתם מחזיקים ובכל פוזיציה שאתם מתכננים להיכנס אליה, בין אם זה ל-Long, בין אם זה ל-Short. מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לי במידה... והפוזיציה הזאת הולכת נגד הכיוון שאני רוצה שהיא תלך. שימו לב ל-IWM, האזור הצהוב מוכיח את עצמו פעם אחר פעם כאזור ההתנגדות חזק מאוד, הוא היה פה אזור תמיכה במשך שבועיים או שלושה, שבר למטה ומאז הוא אזור התנגדות חזק מאוד, החל eh, כבר חודש, מ-10 ביוני פחות או יותר, חודש של התנגדויות. בסך הכל, אם אנחנו מסתכלים מהנמוך של אפריל, אז כן, עדיין יש לנו פה שפלים עולים, אפשר אפילו לקחת קו מגמה, לצייר אותו, אנחנו עדיין תחת שפלים עולים, אבל שימו לב שה-203 הזה, זה אזור התנגדות מאוד מאוד חזק, ואם אנחנו יותר נכון עם השוק, לא יאהב את המספרים של ה-CPI, ה-IW אנחנו נראה אותו לכיוון 197, ה-SNP אנחנו הולכים לקבל אותו לכיוון 546 ואפילו ל-540, את ה-QQ אנחנו יכולים לקבל לכיוון 485 ואפילו לכיוון 475. תמיד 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 להתכונן למקרה הגרוע ביותר. שימו ביטקוין שימו לב, בזמן הקלטת סרטון זה 2% למעלה, אחרי חמישה ימים רצוף שהביטקוין התכונן נתקל בהתנגדות חזקה מאוד באזור 58-300, עכשיו, נכון לכרגע, הוא מנסה לפרוץ, 59-900 יהיה אזור התנגדות חזק מאוד, כי זה היה אזור תמיכה חשוב מאוד, שימו לב, מפברואר זה היה כל האזור הזה אזור תמיכה חשוב מאוד, אז אה, כטבע הדברים הוא יהפוך לאזור התנגדות חזק מאוד, ואנחנו נמצאים עדיין תחת קו מגמה מאוד מאוד, מאוד אה, חזק. מיוני, שימו לב קו המגמה, קווי מגמה הם הדרך שלנו להבין פחות או יותר בעד 85% סבירות, כמובן יחד עם פיבונאצ'י, ולהבין את הנרות, לקרוא נרות במולטי טיים פריים. כל שלושת הדברים האלה עוזרים לנו להבין שנכון לכרגע עם כל זה שאנחנו קיבלנו פה ביי סיגנל בביטקוין זה לא אומר שאנחנו צריכים להתחיל לקנות ביטקוין וזה לא אומר שצריך להיכנס ללונג על עיוור זה רק אומר שיש מצב שהמגמת ירידה הזאת אולי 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 תסתיים אבל אם אנחנו מסתכלים קצת שמאלה אנחנו רואים פה שגם פה הייתה פחות או יותר אותה תנועת מחיר כמו פה נכון? היה לנו פה חמישה שישה ימים של תנועה הצידה פה יש לנו חמישה ימים של תנועה הצידה פה היה פה איזשהו ניסיון פריצה הגענו לקו האדום קיבלנו דוג'י והמשכנו לרדת זה אומר שלדעתי של, כמובן כל עוד אנחנו לא נקבל לפחות או נר מאוד מאוד חזק כמו זה כלפי מעלה או יומיים של סגירה מעל נכון לכרגע מעל האזור של 61 הביטקוין עדיין נמצא במגמת ירידה האיתריום כמובן פחות או יותר אותה תנועת מחיר חמישה ימי מסחר אפילו אנחנו עכשיו כבר ביום השישי ואנחנו עדיין נתקלים פה בהתנגדות של 31.20 גם פה שימו לב למה זה התנגדות כי זה היה פה אזור התנגדות חזק מאוד עכשיו הוא הופך עוד פעם להיות אזור התנגדות חזק מאוד. תעודת הסל של מגניפיסנט 7M AGS עם יום של אחוז למעלה שימו לב אנחנו עדיין נמצאים בתוך תעלה עולה לא צריך פה אפילו קווי מגמה אפשר לראות פה אנחנו נמצאים במגמת עלייה יפה מאוד כל עוד האזור הזה של 48 שומר על תמיכה, אנחנו נראה המשך עליות לכיוון 51 ו-53. 60, חברים וחברות, לייק, like, סבסקריים, תבדקו את הלינק בתיאור למטה. יש לנו עכשיו מבצע לזמן מוגבל, מאוד מאוד מוגבל, כי זה משהו שלא תמצאו בשום מקום אחר. ה-crash course, 60 דקות קורס זריז שלי, של פיבונאצ'י טריידרס, כל מה שאתם... רוצים לדעת איך אני סוחר את הדרך פעולה שלי. כל מה שאתם רואים על הגרפים, כל מה שאתם רואים בסרטונים ובלייבים שאני מעלה כל יום ויום, אני מלמד אתכם ואני מעביר את הידע שלי אליכם במשך 60 דקות. לקחתי את תוכנית המנטורשיפ שיש לנו, את האחד על אחד מנטורשיפ, לקחתי את התוכנית הזאת וריכזתי את כל השבע שעות ידע. בשעה אחת. האם אחרי השעה הזאת אתם תהיו סוחרים מקצוענים ותוכלו לצאת לחופש כלכלי? זה הצעד הראשון בדרך לשם. כן, אני נותן לכם את כל הכלים שאני משתמש בהם, איך אני מסתכל על גרפים, איך אני מוצא סטאפים, איך אני סוחר את מה שאני רואה, גם לסווינג, גם לדייטרד, גם ללונג, גם לשורט, קווי מגמה, לקרוא נרות. פיבונצ'י כמובן, איך משתמשים כמו שצריך בפיבונצ'י, זה לא סתם לקחת פיבונצ'י ולמשוך מפה לפה, וזהו. יש מאחורי זה הרבה מאוד מחשבה, הרבה מאוד דיוק, ואת כל זה אני מעביר לכם ב-60 דקות. תבדקו את הלינק למטה, תנו לכם את המתנה הזאת, אני מבטיח לכם שזאת המתנה הטובה ביותר שאתם יכולים לתת לעצמכם, לפחות בקיץ הזה, תנו לעצמכם מתנה, תפנקו את עצמכם לקיץ החם הזה. אני מבטיח לכם שאתם תתחילו לראות דברים טיפה אחרת וזה יעזור לכל אחד ואחד מכם להיות סוחר קצת, אם לא הרבה, יותר טוב ממה שאנחנו היום. SOXX, תעודת הסל שעוקבת אחרי הסמי קונדקטורס, יום של דוג'י, 257 זו התמיכה, מתחת לזה אנחנו נפגוש שוב פעם את 252, המשך עליות ואנחנו נפגוש את 268 ו-270. ושבע KRE, האם ה-KRE תתחיל להתעורר סוף סוף, תעודת הסל שוקבת אחרי הבנקים האזוריים, סיימה עם יום של 1.8%, שימו לב שיש לנו פה אה, נר בולען, אינגולפינג, עכשיו השאלה אינגולפינג מה, אנחנו צריכים לחכות להמשכיות, האינגולפינג עצמו לא אומר שזה אינגולפינג בריש או אינגולפינג בוליש, הנר שיבוא אחריו הוא ייתן את ההוכחה האם זה אינגולפינג בוליש ואנחנו נלך כלפי מעלה לכיוון 49 ו-50 או נר כלפי מטה זה יהפוך גם לאינגולפינג בריש. אפל שסגרה את היום בעוד. New All-Time Highs הגיע במהלך היום עד 229.40, שימו לב מאז הפריצה של הקופסה הזאת, אתם מכירים את הקופסה הזאת כי דיברנו עליה, במהלך יוני חיכינו לפריצה והנה היא קורית, אמנם בשני ימי מסחר האחרונים יש לנו פה דוג'י אחרי דוג'י, זה אומר שהשוק מחכה ל-CPI, כמו כל פעם לפני ה-CPI, אי. יש איזושהי רגע, רגיעה בשוק, אבל... כל עוד אנחנו מעל 221-222, בוליש בכל מסגרות הזמן לאפל. אם השוק לא יאהב את, את המספרים של ה-CPI, כן, אנחנו יכולים לראות את אפל חזרה ב-215. אם השוק יאהב את המספרים של ה-CPI, 240 ו-252. ואתמול כבר אה, יושב ראש הפד, ג'רום פאוול, נתן רמיזות קלות. יש מצב שבספטמבר נראה, <coughs> סליחה. הורדת ריבית ראשונה, אולי אחרונה, ל-2024. מייקרוסופט, אחרי הדוג'י של יום שני, הגיע הנר הזה, ויש לנו פה, מי שמכיר, יש לנו פה, אה, <coughs> סליחה, אה, תבנית היפוך בנרות. עכשיו, 458, צריך להחזיק, אחרת אנחנו נלך לכיוון 451. וכן כן תלוי ב-CPI אנחנו יכולים לראות גם את 445 ואת 440, NVIDIA שסגרה 2.5% למעלה עם יום שלישי ברציפות של דוג'י, הדאבל בוטום הזה שדיברנו עליו uh, כבר מיום רביעי הקודם, שימו לב שהוא מקבל את האישור שלו, אבל התנועת מחיר הזאת, שימו לב, עלינו תנועת מחיר דומה מאוד פה, דוג'י אחרי דוג'י אחרי דוג'י, גם פה שלושה ימי דוג'י רצופים. בואו נראה לאן NVIDIA תלך, נכון לכרגע כל האזור הזה של 131, אזור התנגדות חזק מאוד, כל עוד NVIDIA נמצאת מעל 126, היא עדיין בסנטימנט שורי. טסלה עם יום של 3.7% למעלה, טסלה, החל מה-1 ליולי, ונכון הסגירה של אתמול, 31% למעלה, טסלה, בפרבולית, אפילו לא פרבולית. קו ישיר למעלה וקווים ישרים המחיר לא זז בקו ישר שימו לב זו תנועת מחיר עם כל הכבוד לזה זה תנועת מחיר שהיא לא בריאה בכלל למה כי אחרי עלייה מטאורית כזאת של שלושים ומשהו אחוז בשישה ימי מסחר פולבק יגיע השברים יתחילו לממש רווחים אנשים ו... הגדולים כמובן, גם התחילו לממש רווחים, כי בשישה ימי מסחר לעשות 30%, אחוז, מעל 30%, אחוז, זה ממש מטאורי. מה גם שאם אנחנו מסתכלים שמאלה, כל האזור הזה של 265, אזור התנגדות חזק מאוד, החל מיוני 2023, זאת אומרת, שנה פלוס של אזור התנגדות חזק מאוד, תנועה מאוד לא בריאה. נכון, זה כיף לראות ירוק, זה כיף לראות רווחים כאלה, אבל זו תנועה לא בריאה לדעתי, והפולבק... זה עניין של ימים, <coughs> אולי פחות, שאנחנו נראה את הפולבק לכיוון הסגירה, לפחות סגירה של 231. צריך להתכונן לזה, איך אנחנו מתכוננים לזה? אנחנו פשוט מנהלים סטופים כמו שצריך, וגם ניהול סטופים זה משהו שאנחנו עובדים עליו מאוד מאוד חזק בכל מסלול שתבחרו, בכל מסלול שאוניברסיטה של פיבונאצ'י טריידרס מציעה. אנחנו עובדים מאוד, פיבונצ'י טרדרס אוניברסיטה זה אני, כן? אין אף אחד אחר. <אח> בכל מסלול, בין אם תיקחו את ה-60 דקות, בין אם תיקחו את ה-1 על 1 לייב, תוכנית המנטורשיפ איתי, לייב בזום, 1 על 1, בין אם תיקחו את, את התוכנית אונליין, שזה בדיוק אותו דבר כמו התוכנית מנטורשיפ, זה רק מוקלט מראש. זה 7 או 8 שעות של תוכנית מנטורשיפ, שכמובן לאחריה. אנחנו מקבלים גישה לכל החיים, לכל ערוצי הדיסקורד, תמיכה, ליווי ממני. אתם, אני זמין לכם כשאני לא ישן, לכל שאלה ולכל בעיה שהיא. עד מתי? אין הגבלה של זמן. אין הגבלה של זמן. הגבלת זמן היחידה היא, מבחינתי זה שאתם תצאו לדרך חדשה. ותוכלו לעשות כסף ממסחר באופן עצמאי בלי להיות תלוי באף אחד ובשום דבר. AMD שסיימה את היום בירידה של 0.9 סיימה את היום בדוג'י, לא מפתיע, שלושה ימים מסחר כאלה, עלייה מאוד מאוד יפה. המאה ה-74 עכשיו זו התמיכה, זו הייתה תמיכה פה, התנגדות פה עכשיו הופך לתמיכה, מתחת לזה אנחנו נבדוק את 170, המשך עליות. 187 ו-197, אמזון עם יום אה, שלא קיים מבחינת אמזון, שימו לב, דוג'י עם תנועת מחיר שכמעט לא קיימת, 196 זו התמיכה, מתחת לזה אנחנו נלך ל-193, המשך עליות מעל 200, אנחנו נפגוש את 206 ו-213, מטה שסיימת היום עם נר פנימי, נר פנימי אומר, חוסר החלטיות וכש... שוק מציג לנו נר פנימי של חוסר החלטיות, אנחנו בוודאי לא יכולים להחליט שום דבר, האם לסגור פוזיציה, האם להיכנס לפוזיציה, האם איך לנהל אותה, אנחנו לא יכולים להחליט שום דבר, למה? כי השוק נמצא בחוסר החלטיות. 522 זו התמיכה, המשך עליות לכיוון 542 ו-557. גוגל שסיימה את היום בעיקרון כמעט על האפס, שימו לב, הגיע עד 191-36. קיבלה גג, למה? כי אנחנו נמצאים קרוב מאוד לגבול העליון של התעלה העולה הזאת, ואם אנחנו מסתכלים שמאלה, כל פעם שגוגל הגיע לקו הירוק הזה, היא קיבלה גג, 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 וגם פה, שלושה ימים מסחר, היא מאוד מתקשה לפרוץ את האזור הזה, המשך עליות, ואנחנו נראית 196, כל עוד 186, 187, כל עוד האזור הזה מחזיק תמיכה, SMCI, שנאבקת גם היא, שימו לב. כל האזור הזה של 914, הגבול העליון של האזור הצהוב, אזור התנגדות חזק מאוד. 883 צריך להחזיק, אחרת אנחנו נלך חזרה ל-853. המשך עליות, אני אחכה לפחות ליומיים סגירה מעל 914, לכיוון 958 ו 1014 לייק, סאבסקרייב, חברים וחברות, תעבירו גם את הפעמון להכל, אתם לא רוצים לפספס את הלייבים, אנחנו עולים. כל יום ללייב לפני הפתיחה בשעה 3.28-3.29 שעון ישראל וכמובן יש לנו את, ה, את השידור במחצית. כל יום 6.58 שעון ישראל, 6.58 בערב שעון ישראל אנחנו עולים ללייב. האף טיים שואו, מה קרה עד ומה יקרה בהמשך יום המסחר. אז uh, שני לייבים כל יום, שני סרטונים כל יום, כל מה שאני מבקש בתמורה זה לייק, סבסקרים, ותביאו חברים, תביאו חברות, תביאו משפחה, בואו נגדיל את הערוץ הזה ביחד, ובואו נמשיך עם פלנטיר, שסגרה uh, עם אחוז ו, uh, נקודה 12 למטה, יום שני ברציפות של דוג'י. האם פלנטיר בדרכה לבדוק את האזור הזה של 26 יחד עם הגבול התחתון של התעלה העולה את הקו האדום הזה? יכול מאוד להיות. אם 27 יישבר אנחנו בהחלט נבדוק את האזור הזה. המשך עליות ואנחנו נראה את 30 ו-32. נטפליקס שסגרה ליטרלי על האפס. אפס נקודה אפס אחוז. מה זה אומר? חוסר תנועת מחיר. 6, 684 מהתנגדות. מה לתמיכה, שבירה מתחת אנחנו נלך ל-674, 670 4, המשך עליות מעל 697, אנחנו נפגוש את 714 ו-735, שופיפראי שממשיכה לתעתע בנו, יום עלייה, יום ירידה, יום uh, נר פנימי, זה אומר דבר אחד, זה אומר שצריך פה סבלנות, וזה כל מה שצריך ב... Uh, uh, במסחר. אחד הדברים שהכי חשובים במסחר, שצריך עצבים מברזל. לא לתת לכל נר ונר לשגע אותנו, לא לתת לימים טובים לשגע אותנו, לא לתת לימים לא טובים לשגע אותנו. מבחינתנו, אנחנו רובוט. לרובוט אין רגשות, אנחנו בני אדם, אנחנו, יש לנו רגשות, ולפעמים הרגשות האלה משתלטות עלינו. אנחנו צריכים לדעת לנהל את הרגש שלנו. ושופיפיי משחקת פה עם הרגשות יפה מאוד, שימו לב, כבר חודש, נר ככה, נר ככה, אין פה באמת תנועת מחיר. אם אתם עד, כבר בלונג על שופיפיי, כל עוד שופיפיי שומרת מעל הקו האדום הזה, אז זה בסדר להישאר בלונג. לדעתי הסטופ צריך להיות איפשהו מתחת ל-64-40 או מתחת ל-63-50. שוב פעם, זה דעתי בלבד, אני לא יועץ פיננסי, תעשו את הבדק בית שלכם בעצמכם, דעתי בלבד. דעות של אחרים תמיד טוב לשמוע, אני מחכה לפריצה חד משמעית מעל 68 ואז אולי סוף סוף נלך לסגירת הגאפ ב-75. AVGO, ברודקום, שלושה ימי מסחר רצוף, תנועה צידית, 1750 התנגדות, כל עוד אנחנו מעל 1665-1670 אנחנו בדרך למעלה לכיוון 1845. אילי לילי, אילי לילי. עושה מה שאילילי עושה הכי טוב. לאט, לאט, לאט. ממשיכה בדרכה למעלה. שימו לב, אחרי מספר ימי אה, מסחר פה שהיא פשוט זזה הצידה, בדקה פה כמה אה, תמיכות. והיא ממשיכה למעלה. 961 ו-995 הם המטרות הבאות. ועכשיו חברות וחברות, לפינה שכולכם חיכיתם. מי הם חמשת המניות שהציגו את התשואה הטובה ביותר ביום המסחר האחרון? המנהיה הראשונה היא ARLO, ARLO technologies, עם יום של 19.7% למעלה, שימו לב, היא פרצה. קו מגמה עולה, היה לנו פה קו מגמה שעזר לנו לזהות ציים עולים, היא פרצה אותו כמו סכין חמה בתוך חמאה. עכשיו, יש מצב שביום וביומים הקרובים אנחנו נחזור ונבדוק את קו המגמה הזה כתמיכה לפני המשך עליות, אבל ארלו בהחלט נראית ממש טוב, סופרבוליש, VKTX. גם היא מנסה לפרוץ פה את האזור הצהוב, אבל אנחנו עדיין נמצאים בבריש ביומי, בריש בשבועי, יום אחד לא ישנה את ההתכנסות מחירים הזאת, אני רוצה לראות לפחות עוד יום אחד סגירה מעל 53.80 ואפילו הייתי מעדיף לעוד יום סגירה מעל 55-66 NNOX עם יום של 5.5% למעלה. פרצה את האזור הצהוב, קיבלה בוליש ביומי, עדיין בריש בשבועי, למה? כי יש לה פה מגמת ירידה חדה מאוד. אני רוצה לראות עוד יום סגירה מעל 7.70 ואז אפשר להתחיל לקחת לונג לכיוון 8.10 ו-8.5. ואם אתם לא רוצים לפספס סטאפים כאלה, ואם אתם רוצים להיות לא לבד מול המחשב, אם אתם רוצים עזרה של עוד כמה וכמה זוגות עיניים, שיעזור לכם למצוא סטאפים גם לסווינג דייט, גם לדייטרד, גם לאופציות, גם לקריפטו, גם לחוזים עתידיים, תצטרפו אלינו לדיסקורד של פיבונצ'י טריידרס, אני מבטיח לכם, זה הדיסקורד אולי היחיד שבאמת יעזור לכם לנטרל את הרעשי רקע, לנטרל דיבורי סרק, ופשוט להתמקד במה שאנחנו באנו להתמקד פה, וזה בלעשות כסף במסחר. ACLS, שימו לב, אחרי מספר ימים של דוג'י אחרי דוג'י אחרי דוג'י, בום, השברים הגיעו חזק, עכשיו המשך עליות אנחנו ל-160 ו-170, קודם אנחנו מעל 141, אנחנו בהמשך מגמת עלייה. Open, Open Door Technologies עם יום של 5% למעלה, שימו לב, יש פה Double Bottom, Multi Bottom scenario, אני מחכה לפריצה מעל 2, ואז אפשר להתחיל לקחת לונג לכיוון 2.20 ואולי עד 2.34. שימו את חמשת המניות האלה בראש רשימת המניות למעקב שלכם לימים הקרובים, הולך להיות ימים מאוד מאוד מעניינים. תודה רבה שצפיתם בסרטון, אם נהניתם, לייק, like, סאבסקריים, תבדקו את הלינקים בתיאור למטה, תבחרו את המסלול שמתאים לכם, תתחילו עם ה-60 דקות Crash קורס של פיברונצ'י טריידרס, אני מבטיח לכם שזאת המתנה הכי טובה שתתנו לעצמכם השנה. עד הסרטון הבא, עד הלייב הבא, שיהיה לכולנו המשך יום שקט.